יהושע נלחם להפיל את חומות יריחו. עודד נלחם כדי להפיל את חומות המכס ולהחדיר את שושנת יריחו לאירופה. בשם שושנת יריחו מכונה צמח מדברי הנראה כמו קוץ יבש. הצמח אומנם מת, אבל הוא יכול לקום לתחייה שוב ושוב. תכונה שקנתה לו קדושה בעיני הנוצרים המאמינים בתחייתו של ישו משיחם. זאת יפה. אתה רואה? זאת יפה. זאת בסדר. וגם מבחינת הגודל, וגם היא פחות או יותר התקדרה כפי שצריך. פה חותכים את השורש, ואז זה נכנס לתוך האריזה. מהשדה הסמוך ליריחו, עושה השושנה את דרכה אל הקופסה המעוצבת בחנויות המזכרות בירושלים. עודד, מורה דרך ותיק, מכיר היטב את כל המקומות הקדושים שבהם הנוצרים מבקרים. The only place of the Dormition. The only place where every Christian is coming to visit with a lot of joy. נסיעת הדורמציון הענקית מוקדשת למריה, אמו הבתולה של ישו. כאן על הר ציון נרדמה ועלתה הישר לשמיים. שושנת יריחו קשורה לפי האמונה הנוצרית למריה. במנוסתה למצרים מפני הורדוס, עם ישו שאח זה נולד, עברה במדבר יהודה וברכה את הצמח המדברי. בימי הצלבנים נהגו עולי הרגל להביא את שושנת יריחו לאירופה כמתנה יקרת ערך. גם היום חוזרים עולי הרגל עם צילום ועם מתנות. פסלוני מריה מעץ הזית למשל. למה שלא ייקחו את שושנת יריחו ויחדשו מסורת שנפסקה לפני 1,000 שנה? עודד הוא יזם וממציא בנשמתו שידע גם כישלונות. הפעם זה יצליח, כך הוא מאמין. אף פעם לא התעקשתי מספיק זמן בכדי להעביר את זה מעל קו המשבר. תמיד נכנעתי בגלל המציאות. המציאות היא כזאת וכזאת, ואז אתה צריך לוותר וללכת למשהו אחר. הפעם אני לא מוותר. חנות המזכרות של כנסיית הדורמציון הזמינה הפעם 120 יחידות. People buy it here, especially people who believe in Mary. They believe in miracles, and they buy it for Christmas, for Easter, for special holidays, and to show their children that a miracle is happening. Das ist Polnisch. Das ist Französisch. כל מאמין נוצרי מקבל הסבר על הצמח המיוחד בשפתו. עודד דובר גרמנית, ושלח גם דוגמאות לגרמני מאוד מפורסם. לאפיפיור שלחתי לו מתנה, 4 או 5 יחידות, וקיבלתי מכתב תודה ממנו, וזה עוזר, זה עוזר לי כשאני פוגש קבוצה עם כומר, ואני מראה לו את המכתב מהאפיפיור, זה עושה עליו רושם. מעבר אחד, כמו שאומרים, מהאמונה והמיסטיקה למדע המדויק. במרכז לחקר הרציונליות באוניברסיטה העברית נפגש פרופסור שמידה מבוטניקה עם פרופסור אומן, חתן פרס נובל. הם חולקים אותה קומה ואותה גישה מדעית. הפרחים שעליהם כותב שמידה ספרים פחות רומנטיים ויותר רציונליים. זה קשור ישירות לתיאוריות בתורת המשחקים שלאחרונה אפילו קיבלו עליהם פרסי נובל. מכסה אותה לגמרי. קחו למשל את שושנת יריחו, יש סיבה רציונלית שהיא חוזרת וקמה לתחייה. עכשיו, בתהליך של מספר שעות, כל הגבעולים יספגו מים, היא תפרוס את הענפים ותיפתח לגמרי. ואז היא תראה כמו זו, בצורה כזאת. אם ירד גשם כבד במדבר, הצמח המת שספג די מים יגיב בפתיחת ענפים ובפיזור מקצת הזרעים, בתקווה שינבטו בקרקע רוויה במים. אם הגשם חלש והצמח ייפתח לפני הזמן, הזרעים לא ינבטו אלא יהיו מאכל לציפורים וחרקים. אבל השושנה מתוחכמת דייה כדי למנוע אסון כזה. באיזה גשם כדאי לצרוק את הזרעים? זו השאלה שהיא מאוד דומה, באיזה מצב בורסה כדאי לך להשקיע?
אומרים לך, תשקיע מחר. מחר תעשה מכה. אבל אולי כדאי לך לחכות עוד חודשיים, והגשם הבא יותר טוב. הצמחים, הצמח הזה, שושנת יריחו, הוא כנראה קיבל, נכון, את החוכמה הזאת במשך האבולוציה, כמי שאימר לא נכון, נכחד. לאחר הגשם הגדול מגיעה עונת היובש, הענפים נסגרים שוב, והתהליך יכול לחזור על עצמו 30 פעם לאורך שנים רבות. מבחינה זאת, זה לא רק שאתה נפתח במועד, אלא שאתה מפזר את הסיכון. ואפשר לראות באמת שאחרי גשם גדול נשארים פה זרעים. זאת אומרת, הוא מפזר את זה למספר אירועי גשם. עד כדי כך הצמח הזה חכם, בלי מודעות. אטרקציות לתיירים לא חסרות במדבר יהודה. טיולי מדבר היא המומחיות של עודד. אני אוהב את הנוף הזה. נותן לך הרגשה שאתה חלק מן הטבע. ברכב הקרוי בחיבה סבא ג'יפטו, הוא מטלטל את התיירים בשבילי המדבר ועושה להם היכרות עם צמחי מדבר נוספים המתמודדים עם יובש קיצוני. לאפרוק יש מספר טריקים איך לשרוד במדבר, גם בתנאים שאין גשם, גם מספר שנים אין גשם. הוא מוצץ את המים מהענף, מהחלק העליון, אל החלק התחתון, או שהוא מקריב אגף שלם של הצמח, מושך את המים אל מרכז הצמח. יום אחד בטיול במדבר הייתה איתי אישה מבוגרת, בסקנה אפילו, בת 84, וראיתי את שושנת יריחו וסיפרתי על שושנת יריחו. האישה הזאת פרצה בבכי. וכמובן אתה מיד חושב שעשית לה משהו, איזה עוול. לא, היא אומרת. כשהייתי ילדה בת 4, אבא שלי קרא לי שושנת יריחו. עכשיו, רק עכשיו, אני מבינה על מה הוא דיבר. בביקור בגרמניה נתקל עודד במקרה בחנות פרחים שבה מוכרים לנוצרים מאמינים שרח שגדל במקסיקו תחת השם שושנת יריחו. הסוחרים אפילו מציגים מסמך רשמי. אני מסתכל על הצמח, הצמח מסתכל עליי, אני מסתכל על הצמח, הצמח מסתכל עליי וקורץ לי. הוא אומר עודד שלא תעיז לספר להם את האמת. והצמח הזה, והמחירה שלו, פשוט הרתיחה את דמי. מצד המוסרי זה לא בסדר, אבל יש צד של חיות כלכלי בבני אדם. והם כאן מנצלים את הדבר הנהדר האקולוגי והאבולוציוני שנקרא התאמה של צמחים. שתי קבוצות לגמרי שונות התאימו את עצמם לשעון גשם כזה להיפתח ובוא נאמר לפעול ביחד במדבר. עודד החליט שאת הבלוף צריך לחשוף. חזרתי הביתה והתחלתי לגדל את שושנת יריחו האמיתית. אספתי כמה צמחים מן הטבע, הוצאתי מהם את הזרעים, והתחלתי לגדל אותם בחצר של הבית שלי, בתוך הציצים. הם גדלו נחמד מאוד, אבל הגידול נכשל. אך הכישלונות לא הרתיעו, והיבול מעשרה דונם מגיע השנה לעשרות אלפי צמחים מוכנים לקטיף, אריזה ושיווק. מאחר ואני הייתי הראשון שניסה לעשות את הדבר הזה בצורה מסחרית, אז זה נקרא ביידיש רבגלד, כן? הדמי לימוד, זה שכר הלימוד. עודד שואף לדחוק מהשוק באירופה את השרח המקסיקני, השושנה המזויפת, ולהחליפה בדבר האמיתי, אם יצליח השמיים הם הגבול. הפוטנציאל הוא מיליונים, הרבה מיליונים. כמו שבית יהודי מחזיק מזוזה, ככה בית נוצרי יחזיק שושנת יריחו, כי זה מסמל להם גם את הקימה לתחייה, גם את הפוריות, גם את השמחה. הוא מציף במכתבים את ארגוני הצרכנים והרשויות בגרמניה ומבקש, אל תשתפו פעולה בהטיית המאמינים הנוצרים שקונים את הצמח הלא נכון. אני הוא היחיד בעולם שמוכר שושנה שגדלה ביריחו וזוכה לברכה ממריה הקדושה. אני מוכן לתת להם התחייבות של 100% שמריה לא עברה במקסיקו. גם בגלל סכנת שפעת החזירים, גם בגלל מחירי הטיסות, ובעיקר מפני שאת מקסיקו או את אמריקה גילו
רק 1500 שנה אחרי שמריה סיימה למלא את תפקידה המכובד על פני כדור הארץ. Good morning, sister Mary. Good morning, brother John. Well, I wanna stop and talk with you and tell you how I come along. I know you've heard about Joshua, he was the son of Nun. He never stopped his work until the work was done. הפעם הזאת אני מתעקש ללכת עם זה עד הסוף. Joshua fought the battle around Jericho, Jericho, Jericho. חומות יריחו נפלו כי בני ישראל הקימו הרבה רעש וצלצולים סביבם במשך שבעה ימים. עודן מקווה להפיל גם את חומות המכס באירופה. הוא מאמין שאסטרטגיית אמת בפרסום היא שתביא לו הפעם את הניצחון.